ערב טוב. התפקיד שלי הערב זה לסכם את ספר שופטים על ידי לימוד של ספר אחר, שזה ספר שמתרחש באותה תקופה כמו ספר שופטים כמובן, וכידוע ספר רות, מגילת רות מתחילה עם המילים ויהי בימי שפוט השופטים, ואני רוצה קצת להבין את טיב היחס בין שני הספרים הללו, בין ספר שופטים לבין מגילת רות, ולשאול את השאלות החשובות, כמו למשל אם באמת שני הספרים הללו מתרחשים בדיוק באותה תקופה, אז מדוע הם שני ספרים נפרדים? כלומר, מדוע מגילת רות אינה חלק מספר שופטים? עכשיו, אני חושבת שבמבט הראשון כבר אפשר להבין שמדובר על שני ספרים לחלוטין שונים, שבעצם לוקחים אותנו על מסלול שונה לחלוטין. אפשר רק להשוות את, דיברנו על הפסוק הראשון במגילת רות, עכשיו אפשר לדבר על הפסוק האחרון במגילת רות ולהשוות את הפסוק הזה לפסוק האחרון בספר שופטים. כשספר שופטים מסיים במילים בימים ההם אין מלך בישראל, איש ישר בעיניו יעשה, ומגילת רות מסתיימת במילים וישי הוליד את דוד. כלומר, יש מלך בישראל בתקווה שאיש הישר בעיניו לא יעשה. עכשיו זה בעצם אני חושבת המטרה של מגילת רות, זה לקחת אותנו למקום לחלוטין שונה מאיפה שאנחנו נמצאים בסוף ספר שופטים. עכשיו אני רוצה לציין כמה וכמה הבדלים, אני חושבת בסיסיים, בין שני הספרים, ובהמשך לעיין בחלק מאיתם. לא נדבר כמובן על כולם הערב, אבל אני רוצה לציין באופן כללי על ההבדלים, והם הבדלים כמובן משמעותיים למדי. עכשיו אנחנו מתחילים כמובן בנושא המנהיגות, שזה אנחנו כבר התחלנו לדבר על זה, שכשאני חושבת שבגדול, על אף שיש לנו כמה שופטים טובים, ספר שופטים הוא ספר של מנהיגות כושלת. הספר הזה לוקח אותנו למקום שאין מלך בישראל, ולא רק שאין מלך בישראל, אבל אין שופט בישראל. ולכן איש הישר בעיניו יעשה, ומה הוא עושה? עושה עבודה זרה, או יש כאן אונס קולקטיבי, יש כאן בני דן שמתנהגים כבריונים בחיפושם לנחלה, יש לנו כמובן מלחמת אחים, יש לנו סיפור שהוא מסתיים עם כל הבעיות של היעדרה של מנהיגות. כשמגילת רות היא מגילה שמתארת לנו אנשים שמתנהגים כמנהיגים, כמובן אני מדברת על בועז, אי אפשר באמת להגיד אנשים, אבל המוקד כאן זאת ההתנהגות של בועז שמתנהג כאן כמנהיג למופת, ועל זה אנחנו נאריך בהמשך. אבל אני חושבת שהדבר הזה הוא עוד יותר מחודד וחזק אם אנחנו נבין שספר שופטים, הסיפור של המנהיגות הכושלת בספר שופטים מסתובב סביב הנושא של מלכות שאינה מתקיימת. כלומר, בסופו של עניין, הפסוק האחרון זה אין מלכות. כמובן, זה נושא בפני עצמו שהוא מורכב. האם המלכות רצויה, אינה רצויה? אין לי באמת את היכולת להיכנס לזה עכשיו. אבל בוודאי, בסוף ספר שופטים, הסיבה שיש לנו מצב כל כך בעיותי, הסיבה שמציינים עליה, היא הסיבה שאין מלך. ומדוע אין מלך? מאיפה הם יודעים שהם אמורים להקים מלכות בישראל? כאן אני רוצה להפנות את תשומת ליבכם לפסוק הראשון בספר שופטים שהבאתי לכם פה במספר אחד. אני יודעת שרובכם, אני מקווה, הבאתם תנכים, אבל זה רציתי שתראו את זה, שני פסוקים זה לצד זה בדף המקורות. אז תסתכלו כאן במספר אחד, שופטים פרק א' פסוק א', ויהי אחרי מות יהושע. יש לנו כאן בעיה, מותו של המנהיג של התקופה הקודמת מציגה כאן בעיה. וישאלו בני ישראל באדוני לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו? עכשיו אני חושבת שיש כאן שאלה שהיא לא רק שאלה של מנהיגות צבאית, אלא שאלה כללית לגבי המנהיגות. הנה מת יהושע המנהיג שלנו, מי יעלה לנו בתחילה? מי ילך
כמנהיג שלנו ויוביל אותנו בכל מיני משימות. ויומר אדוני יהודה יעלה. שימו לב לשני דברים, דבר ראשון הוא לא מציין על בן אדם, באותה מידה שהקדוש ברוך הוא כאן נותן מענה יהודה יעלה, הוא יכול להגיד עתניאל בן כנס, הוא יכול לציין על אדם, הוא מעדיף כאן לציין על שבט, ואני חושבת לא בכדי מדובר על שבט המלוכה. לדעתי יש כאן לפחות רמז שעכשיו הגיע הזמן למלוכה. כבשנו את הארץ, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ, להקים להם מלך. עכשיו הגיע הזמן להקים להם מלך, וזה לא קורה. עכשיו בשביל להבין עד כמה שהדבר הזה, אני חושב שהדו-שיח הראשוני הזה כאן בתחילת ספר שופטים כושל ומשמעותי בכישלונו, בכישלון של המענה של עם ישראל לתשובתו של השם, שימו לב שיש לנו כמעט אותו דו-שיח בסוף ספר שופטים, מה שאנחנו קוראים לזה אינקלוזיו. כלומר יש לנו כאן מבנה של מעטפת. אנחנו מתחילים את ספר שופטים עם דו-שיח בעניין, בנושא מנהיגות בין העם לבין הקדוש ברוך הוא, ושימו לב בשופטים פרק כף, הנה כאן בהמשך אותו מספר כאן בדף המקורות, בפרק כף פסוק י"ח, אנחנו באמצע מלחמת אחים בין שבט בנימין לבין עם ישראל. ויקומו ויעלו בית אל וישאלו אלוהים ויאמרו בני ישראל, מי יעלה לנו בתחילה למלחמה, הפעם כמובן לא עם הכנענים אבל עם בני בנימין. ויאמר אדוני יהודה בתחילה. אני שומעת כאן הדים של הלא אמרתי לכם, לא הייתם מגיעים למקום הזה של מלחמת אחים אילולי הייתם מקשיבים אליי בתחילת הדרך. בתחילת ספר שופטים הקדוש ברוך הוא כבר מציין על השבט של המלוכה, והם לא מקימים כאן את המלוכה. ושימו לב שבסוף באמצע מלחמה כשפונים אל השם, השם נותן להם כאן תשובה זהה למה שהוא נתן להם בהתחלה, כאילו שהוא אומר אילולי הייתם שומעים אליי בהתחלה לא היינו מגיעים למצב הירוד הזה. עכשיו זה בעצם אני חושבת הנפילה של ספר שופטים. ולעומתה יש לנו את מגילת רות, איפה שבמקום כאן יהודה יעלה יש לנו את בועז שעולה, ובועז עלה השערה, זה הסוף של ספר של מגילת רות, נכון? בפרק ד' פסוק א', בועז הוא האיש מיהודה שעולה, ובסוף הוא מוביל אותנו למלוכה. אז בעניין הזה כבר אפשר להרגיש שאנחנו מדברים באמת על שני מסלולים לגמרי שונים, מסלול של מנהיגות כושלת, או אפשר להגיד מלוכה שאינה מתקיימת, לעומת מסלול של שבט יהודה שבסוף אכן מצליחים להקים את המלוכה. אבל יש עוד הרבה מאוד נושאים שהם הפכים, שהם בעצם באים לידי ביטוי בצורה הפוכה בספר שופטים לעומת מגילת רות. למשל העניין של חסד, העניין של אחדות, טיב המערכת היחסים בין בני אדם בשני הספרים, כשבעצם יש לנו היעדר של הגינות בסיסית בספר שופטים, שכמובן מתפוצץ בסוף בסיפורה של הפילגש בגבעה, אבל אנחנו עוקבים אחרי היעדרו של חסד לאורך לימודינו של כל ספר שופטים. יש לנו בעיה בנתינת אוכל, למשל יש לנו את הסיפור של גדעון, נכון? שנלחם עם מדיין ורודף אחרי זבח וצלמונה, שרי מדיין, מגיע לצד השני של הירדן, פונה אל אנשי סוכות ופנואל, מבקש אוכל לחייליו שהם בעצם עייפים, הם רעבים, הם צמאים, ויש כאן סירוב. הייתכן?
אדם מסוכות ופנואל, שרשי אומר באופן מפורש שהם אנשים יהודים מסרבים לתת אוכל לשופט באמצע מלחמה, שלא נדבר על בקשה סתמית, אדם מבקש אוכל, אתה נותן אוכל. יש בעיה בנתינת אוכל בספר שופטים. יש לנו למשל אותו סוג של בעיה בסיפור של פילגש פיבה, אף אחד לא רוצה לאסוף את האיש לביתו ללון, ובסופו של דבר האיש הלוי שמסתובב בעיר גבעה הוא צריך לומר, אל דאגה, יש לי את האוכל משלי, אתה לא צריך להכיל אותי, רק תן לי מקום ללון כדי שלא אצטרך לישן ולשכב ברחובות העיר. הנחת היסוד כאן של האיש לוי היא הנחה שאנשים לא נותנים אוכל. זה המצב של ספר שופטים. וכמובן לעומת המצב הזה יש לנו את מגילת רות, יש לנו בועז שנותן אוכל לרות, הוא נותן לה גם ללקוט בשדה, אבל הוא גם נותן לה ויצבות לה כלי, נכון, הוא נותן לה מהידיים שלו אוכל, הוא גם נותן לה שש שעורים, כלומר נתינת אוכל. וכמובן רות נותנת לנעמי אוכל, יש לנו נתינת אוכל שזה הופך להיות מרכיב מאוד מרכזי במגילת רות. עצם העניין של חסד הוא מאוד מאוד שונה בשני הספרים, כשבספר שופטים נדמה לי שהמילה הזאת מופיעה רק פעם אחת, וזה בסוף הסיפור של גדעון, כשכתוב שעם ישראל לא עשו חסד עם בית ירובעל. כלומר ההופעה של המילה היא הופעה בשלילה, לא עשו חסד, כשכמובן המילה הזאת עולה לא מעט פעמים במגילת רות, יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועמדי, ברוך הוא להשם אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים, ברוכה את להשם ביתי, היטב חסדך האחרון מן הראשון, הרבה מאוד חסד, שפע של חסד במגילה מאוד מאוד קטנה, לעומת מעט מאוד ואפילו אין חסד בספר שופטים. וכמובן זה משקף את המצב, את המצב של אנשים בספר שופטים. כמובן זה לא צריך להפתיע אותנו שבמצב הזה כשיש חברה שבעצם מוגדרת על ידי זה שיש כאן מערכות יחסים לא תקינים בין בני אדם, אז מי סובל הכי הרבה? האנשים הפגיעים בחברה, זה דברים ידועים, ורק צריך להסתכל על הדרך שמתנהגים כלפי נשים בספר שופטים, לעומת דרך שבועז מתנהג כלפי רות במגילת רות, ועל זה אנחנו נאריך בהמשך. אבל כמובן הנטייה בספר שופטים זה לראות את האישה כאובייקט, כאמצעי, וכמובן בועז מתנהג אחרת. אז זה בעניין החסד. יש עוד כמה נושאים שאני חושב שהם ראויים להזכיר אותם כשאנחנו משווים בין ספר שופטים ולבין מגילת רות. למשל העניין של גאולה, שהרעיון הזה תופס מקום מאוד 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 מרכזי במגילת רות. המילה הזאת מופיעה 23 פעמים במגילה, ורק לקראת הסוף, הפעם הראשונה שיש לנו את המילה, נעמי אומרת, קרוב לנו האיש, מגואלנו הוא, לקראת סוף פרק ב', אחרי שרות חוזרת עם אוכל מהשדה של בועז, ופתאום זה בעצם מחיה את נעמי, היא אומרת את המילה גואל, ואז המילה הזאת מופיעה 7 פעמים בפרק ג', מה שהופך את המילה הזאת למילה מנחה של פרק ג', 15 פעמים בפרק ד'. זאת מילה מאוד מאוד חשובה, כשהמילה הזאת אינה מופיעה בכלל אפילו פעם אחת בספר שופטים. ספר שופטים זה ספר שלא לוקח אותנו לכיוון של גאולה, איך שאנחנו נגדיר את גאולה. כרגע אנחנו לא נגדיר את גאולה, אבל יש כאן משהו, אני חושבת שהוא כרוך בתקווה לעתיד, שזה מה שיש לנו במגילת רות, לעומת ייאוש מסוים שיש לנו בספר שופטים, במיוחד לאור העובדה שספר שופטים לוקח אותנו לסוף לא מאוד מובטח,
לא טוב בכלל, לסוף שאנחנו עדיין חוששים ששבט בנימין ייכחד. כלומר, אנחנו חוששים להמשכיותו של העם היהודי, מכיוון שאנחנו לא יודעים מה יקרה עם שבט בנימין. ובאמת ספר שופטים מסתיים עם לא הרבה תקווה, עם באמת ייאוש מן הגאולה. זה לעומת מגילת רות. עוד כמה דברים, למשל בספר שופטים יש לנו כמה פעמים שהאישה יוצאת מהבית, הדבר הזה גורם להשמדה. כלומר, תחשבו על בת יפתח, יוצאת מהבית, הבית מתמוטט. זה הרעיון. פילגש בגבעה, זורקים אותה מהבית, היא לא יכולה להיכנס שוב לבית, ולכן בית ישראל מתמוטט. בתנך, בית זה מושג שהוא מקיף גם בניין פיזי, אבל גם כמובן משפחה והמשכיות ושושלת ועם. אז האיום על הבית הוא איום מאוד מאוד רציני. בספר שופטים, לא נסור איש אל ביתו, זה מה שהעם אומר לעצמו לפני שהוא יוצא למלחמת אחים. למה לא נסור איש אל ביתו? כי אין באמת בית, אין מה לשמר כרגע, הבית מתמוטט. והכל מתחיל כשזורקים את האישה מהבית. ואני חושבת שהדבר הזה הוא, יש לו באמת משהו מאוד מאוד הפוך שם, אפילו אפשר להגיד גם באופן מטאפורי אבל גם באופן מציאותי. בסוף מגילת רות, כשיש לנו את הברכה של אנשי בית לחם, כשפונים אל בועז ואומרים לבועז, ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך, כי רחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, יהי ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה וכולי. יש לנו שם בית, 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 והבית שם זה לא רק בית בועז ורות, זה בית ישראל. יש לנו כאן הכנסת האישה לתוך הבית, התנהגות ראויה כלפי אישה שבעצם מחדשת, אפשר להגיד, או מחדש כאן את המסלול הישיר לבניית בית ישראל. אז שוב יש לנו משהו שמראה לנו שיש כאן באמת שני הפכים במגילת רות. ספר שופטים כמובן, בין מגילת רות לבין ספר שופטים. ספר שופטים כידוע מסתיים עם בעיה של נישואין, נכון? שבט בנימין לא יכולים להתחתן עם אף בחורה מישראל, כי הייתה שבועה גדולה, ארור האיש אשר ייתן את ביתו לבנימין. ואז אנחנו מחפשים כל מיני פתרונות, והפתרונות כרוכים באלימות, פתרונות לא טובים. עכשיו, לעומת הסצנה הזאת, יש לנו את הסיפור של מגילת רות, שמסתיים עם נישואים, נישואים מאוד מאוד תקינים ויפים, עם אווירה של שלווה ושל, לא הייתי קוראת לזה אהבה, אבל הייתי קוראת לזה אחריות ומערכת יחסים תקינה ששוררת בתוך בית לחם. טוב, עוד כמה דברים אנחנו נאמר בהמשך הערב, אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד שאני חושב שהוא מאוד משמעותי כשאנחנו משווים בין ספר שופטים לבין מגילת רות. וזה כמובן שבסוף ספר שופטים אנחנו מסיימים עם מחיית שבט מישראל, עם סיפור שמאוד מאוד מאוד מזכיר את סדום ועמורה. סדום ועמורה, שאנחנו יודעים שמה שקורה בסדום ועמורה, שזה בעצם הופך להיות בתנך סמל של חברה כל כך לא תקינה, שהקדוש ברוך הוא חושב שהוא צריך להשמיד באופן טוטלי, להפוך את הערים הללו, וזה בעצם מה שעלול לקרות לעם ישראל. יש לנו אותו סיפור, כמעט ממש מילה במילה, זה דברים אני חושבת ידועים. העם מסבב את הבית של האדם שהעיז להכניס לביתו אורחים, ודורש לאנוס את האורח, כשהבעל הבית לא רוצה שיאנסו את האורח, אז הוא נותן להם תחליף. וזה בסיפור של לוט, הוא מציע את בנותיו, בסוף זה לא קורה. בסיפור שלנו, בעל הבית מציע את בנותיו ואת הפילגש, ובסוף כמובן מוציאים את הפילגש. אז בזה שאנחנו מסיימים את ספר שופטים עם סיפור שבעצם מוביל אותנו לסדום ועמורה, אז אנחנו מרגישים שאנחנו על סף תהום.
אוטוטו אנחנו מצפים הכחדה, השמדה של עם ישראל, וזה אני חושבת דברים שהם אולי אפשר להגיד כבר צפויים מתחילת ספר שופטים. אגב, אני חושבת שמחיית שבט בנימין פירוש הדבר השמדת עם ישראל. כשאין 12 שבטים, כשחסר מאיתנו אחד מתוך השבטים, פירוש הדבר השמדת עם ישראל כפי שהוא אמור להיות. עכשיו, אבל הדברים האלה אני חושבת שהם לא כל כך לא צפויים, כי מה שאני רוצה לטעון, ועל זה אנחנו גם נאריך בהמשך, הספר שופטים מתחיל עם בחירת לוט. בחירת לוט. מה זה בחירת לוט? בחירת לוט זה שהוא בוחר להפנות את גבו לאברהם ולהמשיך קדימה. נכון? כשאברהם אומר לו, כשיש ריב בין הרועים, אברהם אומר לו, היפר נא מעלי עם הימין ואשמאילה ועם השמאל ואמינה. ומה לוט עושה? וישא לוט את עיניו וירא את כל כיכר ירדן כי חולה משקה לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה, וישא לוט מקדם, הוא נוסע ישר, הוא לא מקשיב לאברהם. ואז ויאהל עד סדום, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. זאת הבחירה של לוט. עכשיו, אני לא אכנס לשאלה האם לוט הוא רשע או צדיק, יש כמובן מחלוקת ידועה בין רשי לבין הרד"ק בעיקר בנושא הזה, אני לא אכנס לזה. מה שאני חושב שמאוד חשוב, זה שבסופו של דבר לוט נהיה סדום ועמורה. ויאהל עד סדום, אפילו אם הוא בעצמו מצליח לשמור על הערכים של בית אברהם, ואני משוכנעת שהוא כן, הוא גם מכניס אורחים והוא מסכן את עצמו בהכנסת האורחים הזאת. אמנם שימו לב מה העתיד של לוט, מואב ועמון שהם היורשים הרוחניים של סדום ועמורה. מואב, אנחנו קראנו את זה בפרשת השבוע שעברה, ועוד אנחנו נמשיך לקרוא על זה בפרשה הבאה. מה זה מואב? מואב זה מקום שהם לא תקינים מבחינה מינית, מבחינה מוסריות מינית. מואב זה מקום אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם מצרים. מואב זה מקום כמו סדום ועמורה. זה ההמשך של לוט. עכשיו, אני רוצה להציע שגם עם ישראל בתחילת ספר שופטים בוחרים את בחירת לוט. למה? מה הפרק הראשון של ספר שופטים? לא הוציאו את הכנענים מתוכם. העדיפו לחיות לצידם של הכנענים. לא שרצו להיות כמו הכנענים, ויהל עד סתום. אבל הכנעני יושב בקרבו, ולכן בסופו של דבר, וזה מה שהתורה כבר אמרה לנו כמה פעמים בפרק זין, בסופו של דבר מה שידוע בדברים פרק זין, מה שידוע לנו זה שאם עם ישראל יישאר צמוד לכנענים, בסופו של דבר הם יתחילו להכניס את התרבות של הכנענים לתוכם. זה מה שאני קוראת לזה בחירת לוט. ובסוף בחירת לוט כרוכה בעזיבת דרכו של אברהם ואובדן של ברכת אברהם. אני לא אפתח את זה עד הסוף, אני רק אומר באופן מאוד מאוד תמציתי שברכת אברהם כידוע זה זרע וארץ, ולוט מאבד את זה. יש לנו השמדת סדום ועמורה. עכשיו, בתחילת ספר שופטים יש לנו משפחה, לא, סליחה, טוב, בסוף ספר שופטים אנחנו נמצאים במצב שלא ברור אם ההמשך כאן זה ימשיך עם ברכת אברהם, עם זרע, עם המשכיות, עם ארץ. אנחנו מצפים להשמדת ברכת אברהם. אז זה אני חושבת איפה שאנחנו נמצאים בסוף ספר שופטים. מה שאני חושבת שניתן לראות במגילת רות זאת החזרה לדרכו של אברהם, הבחירה לעזוב את דרכו של לוט ולרכוש מחדש את זרע וארץ. אבל אני עוד מעט אגיע לזה. אני רוצה, זה היה בעצם סיכום של
ההבדלים, אני חושבת הבסיסיים, הבולטים, המרכזיים, בין ספר שופטים לבין מגילת רות. אבל לפני שאני אמשיך, ואני בעצם רוצה לשאול את השאלה, מדוע, איך, כיצד, כלומר בעצם אנחנו מדברים על מגילת רות בימי שפוט השופטים, כיצד היא מצליחה להוציא אותנו מהבוץ של תקופת השופטים, מה באמת מייחד את מגילת רות מול המצב ששורר בחברה. אבל לפני זה אני רוצה להגיד משהו אחר, וזה שאני חושב שמגילת רות היא נמצאת מאוד מאוד עמוק בתוך תקופת השופטים. עד כאן דיברנו רק על בועז ועל רות, אבל לדעתי אם אנחנו מעיינים בכל החברה בבית לחם, כל הדמויות המשניות השוליות במגילת רות, אנחנו נמצא את תקופת השופטים. אין הבדל בין פלוני אלמוני, בין הנער הניצב על הקוצרים, בין נשות בית לחם, בין הנערים בתוך השדה, כל הדמויות בספר שופטים הן דמויות ששייכות באופן מובהק לתקופת השופטים. נחשוב למשל על נשות בית לחם, כשנעמי חוזרת לא ראו אותה יותר מ-10 שנים, והם מתפלאים ממראותה, הזאת נעמי, היא חוזרת ללא בעל, ללא ילדים, ללא נחלה, ללא אוכל, ולא אומרות כלום, חוץ מהזאת נעמי, לא מביאות לו אוכל, אפילו לא עוגה להגיד ברוכה הבאה, יכול להיות שהם כועסים עליה, בסדר, אבל בתחילת פרק ב', נעמי עומדת למות מרעב, והיא לא רק מהשבט שלהם, היא מהעיר שלהם. מדובר על אי נתינת אוכל בצורה מאוד מאוד חמורה לדעתי. שימו לב, גם הנער הניצב על הקוצרים לדעתי הוא לא באמת דמות מאוד סימפטית, הוא פונה אל בועז ואני חושבת שהוא מנסה להסביר לו למה לא לתת לרות ללקוט בשדה, נערה מואביה היא, השווה עם נעמי משדה מואב, נכון? והיא אומרת אלך נע בשדה ועל הכתב השיבלים אחרי הקוצרים, זה שפטה הבית מעט. לדעתי הוא גם לא קורא לה רות, הוא קורא לה נערה מואביה. יש כאן אני חושבת אדם שלא מאוד מאוד סימפטי כאן, מי שאולי יוצא כאן אפילו עוד יותר דומה לדמויות בתקופת השופטים זה הנערים. יש אמירה של בועז שהיא אמירה מאוד מאוד קשה ואי אפשר להתעלם ממנה. בועז כשהוא פונה אל רות ומבקש ממנה להישאר בשדה שלו, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, עינייך בשדה אשר יקצרון וכולי, הוא מסביר לה שהוא הולך להגן עליה והוא אומר כך, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך. זה דברים תמוהים מה שאומר שם. מה, אילולי בועז היה מצווה על הנערים, הם היו נוגעים ברות? כנראה שכן. מדובר על מצב לא תקין. עכשיו אני רק מדברת על הפשט, אבל מי שקורא את המדרשים ברות רבה רואה את זה עוד יותר חזק, עד כמה שהמדרשים מודעים למצב החברתי הלא תקין ששורר במגילת רות. שלא נדבר על הגואל פלוני אלמוני, שכנראה לא מקבל שם, הוא לא מקבל שם כי על אף שהוא משבט יהודה, על אף שהוא קרוב משפחה, יותר קרוב לנעמי מאשר בועז עצמו, ועל אף שהוא מאוד מאוד מוכן ושמח ואפילו אפשר להגיד מבסוט לגאול את השדה ולקנות את הנחלה של משפחת אלימלך, ברגע שאומרים לו שהוא חייב גם להתחתן עם רות, להקים שם המת על נחלתו, הוא נכנס לפאניקה ומסרב באופן גורף. כלומר זה פלוני אלמוני, זה ממש
ממש הרקע של מגילת רות. אפילו, וכאן אני צועדת קצת בעדינות ובזהירות, אבל אפילו הייתי מעלה את האפשרות שגם נעמי מתפקדת כך. שימו לב שבפרק ג' כשהיא שולחת את רות לגורן ולהתלבש ולחכות עד שבועז אוכל ושותה ולשים שמלה וגילית מרגלותיו והוא יגיד לך את אשר תעשין, יש אולי לפקפק כיצד היא מתנהגת כלפי רות. האם היא גם רואה את רות לא כבן אדם אלא כאמצעי או אפילו אובייקט? עכשיו זה דברים שאני קצת זהירה איתם, אבל אני מעלה את האפשרות הזאת ואני רוצה להפנות את תשומת ליבנו גם למשפחה עצמה, כלומר שלא נדבר כרגע על נעמי, כי על זה יש באמת הרבה מאוד מחלוקת גם בתוך המדרש, ואני חושב שגם בתוך הכתוב האם נעמי היא דמות חיובית או שלילית, גם חז"ל מפקפקים בזה, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. אני רוצה לדבר על שאר המשפחה, על אלימלך ומחלון וחיליון. ושימו לב, אנחנו בעת רעב, והיא בימי שפוט השופטים, והיא רעב בארץ, והנה משפחת יהודה הולכים למואב. ששוב אני אומרת, זה נשמע לי כמעט מטאפורה. זה בעצם מסביר לנו, כשאנחנו שואלים את השאלה, כיצד ספר שופטים מסתיים בסדום ועמורה? אני חושבת שמגילת רות מספקת לנו תשובה מאוד מאוד חשובה. הרי שבט יהודה הולך למואב. אז העם גם מגיע בסופו של דבר למואב. אני עכשיו מטשטשת בין סדום ועמורה לבין מואב, אבל הדברים הם ידועים. מי שרוצה להסתכל בצפניה, פרק ב', נדמה לי שם הוא גם מטשטש קצת בין סדום ועמורה לבין מואב ועמון. טוב, בכל מקרה אני חושבת שחז"ל מאוד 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 מודעים שהמשפחה הזאת, אלימלך ומחלון וחיליון, הם בעצם כמעט סמל של ספר שופטים. הם השבלונה של ספר שופטים, לפחות בעיני חז"ל. מה חז"ל אומרים עליהם? הם משבט יהודה, מגדולי הדור ומפרנסי הדור, וכשבא עליהם רעב, הנה הבאתי לכם זה, את המדרש הזה פה במספר 2, כך אלימלך היה מגדולי המדינה ומפרנסי הדור, וכשבאו שני רעבון אמר, עכשיו כל ישראל מסבבין פתחי, זה בקופתו וזה בקופתו, עמד וברח לו מפניהם. עכשיו זה דברים שהם אין להם באמת אחיזה בתוך הכתוב, אבל אפשר לשמוע צלילים של תקופת השופטים בתוך התיאור הזה. הרי אנשי יהודה, אנשים שאמורים לתפקד באופן מנהיגותי, מסרבים לתת אוכל בזמן שיש להם אוכל לתת, מסרבים גם להתנהג כמו מנהיגים ראויים וגם כמו בני אדם. אתה לא צריך להיות מנהיג לתת אוכל לזולת. ולאן הם הולכים? הם הולכים למואב. ושימו לב שיש, אני שומעת כאן גם הדים של הסיפור של סדום ועמורה, של הסיפור של פילגש בגבעה, מסבבים את ביתו, זה בקופתו וזה בקופתו. אני שומעת, לפחות אני רואה כאן מבחינה ויזואלי כמעט את הסצנה של סוף ספר שופטים. יש כאן ניסיון, אני חושבת בעיני חז"ל, לתאר את משפחת נעמי כאנשים של תקופת השופטים באופן מובהק. יש, אני חושבת, עוד שני דברים שאני אומר על זה. אחד, זה שיש לנו מדרש אחד שמסביר שמחלון וחיליון מזוהים עם עוד זוג של אנשים בדברי הימים א' פרק ד', זה אנשים שנקראים יואש ושרף. ואז יש לנו מדרש שמות, למה נקראו יואש ושרף? אז שימו לב לתשובה, למה נקראו יואש שנתייאשו מן הגאולה? וזה בדיוק מה שאמרנו על תקופת השופטים. הם בעצם ההפך מבועז, שאינו מתייאש מן הגאולה. עכשיו, יחד עם זה, יש לנו מדרש שמות אחר של מחלון וחיליון,
שני המדרשי שמות, המדרשי שמות לא באים להסביר לנו כידוע מדוע אמא שלהם קרא להם את השם, אלא באים לאפיין את הטיב של הבן אדם, את הייעוד של הבן אדם, את האופי של הבן אדם. אז שואלים, מי זה מחלון וחיליון? למה נקרא שמו חיליון? שקלו מן העולם. למה נקרא שמו מחלון? שנמחו מן העולם. בוודאי זה בדיעבד, אבל מה חז"ל רוצים להגיד כאן? הם בעצם סוף תקופת השופטים, הם חייבים כליה, הם חייבים השמדה, אין להם המשכיות, הם יפנו את גביהם לברכת אברהם, הם הלכו למואב, אין להם עתיד. עכשיו שימו לב, גם המילה מחלון, אין כאן אטימולוגיה טובה, נכון? מחלון נמחו, איפה הלך הלמד? לאן נעלמה האות החשובה הזאת? אפשר להגיד כל מיני דברים על שמו של מחלון, מחלה, מחילה, מחול, יש כל מיני אופציות. אבל שימו לב, למה הם בוחרים בנמחו מן העולם? שימו לב מה יש לנו כאן במספר 3. הבאתי לכם את המדרש שמות הזה, ושם שני בנה מחלון וחיליון, מחלון שנמחו מן העולם. שימו לב, הבאתי לכם בהמשך פסוק מסוף ספר שופטים, איפה שיש לנו את הבעיה של שבט בנימין. אני הבלטתי את המילים, ולא יימחה שבט מישראל. זה החשש. מי הוא חלק מהאיום הקיומי שמרחף מעל תקופת השופטים? מחלון וחיליון. אז זה הרקע של ספר שופטים. ברקע הזה אני חושבת שאחד הדברים, הדבר שאני הכי רוצה לדבר עליו היום, זאת השאלה, אז אם כן, אז כיצד אנחנו מגיעים לסוף של מגילת רות? הרי אנחנו לא במקום טוב, אנחנו בספר שופטים, ומה שעומד כאן ברקע זה האיום הקיומי לגבי ההמשך, שנמחו מן העולם, שקלו מן העולם. עכשיו, הסיפור במגילת רות הוא סיפור של משפחה אחת. משפחה אחת שיש לה בעיה. יש לה בעיה של המשכיות. ואני חושבת שהבעיה של המשכיות של המשפחה הזאת הופכת להיות סמל של בעיה של המשכיות של כל האומה. אם יש בעיה אצל המנהיגים, אצל אנשי יהודה, אז אפשר להבין מה הבעיה או איפה נוצרה הבעיה אצל העם, ואם יש תיקון צריך להתחיל לתקן את מערכת המנהיגותית. זה אני חושבת דברים פשוטים שאפשר להבין אותם גם היום. עכשיו, אני חושבת שהסיפור הזה, מגילת רות, מסתובב סביב נושא מאוד מאוד משמעותי, וזה הנושא של שמות. זה הנושא של שמות. עכשיו, לא הזכרתי את זה, אבל אני רוצה כרגע להזכיר לכם שבסוף ספר שופטים אין שמות. נכון? יש לנו חברה ללא שמות. יש לנו פילגש, יש לנו בעלה של הפילגש שהוא איש לוי, יש לנו אביה של הפילגש, יש לנו איש זקן מאפרים, יש לנו אנשי גבעה, יש לנו בני בנימין, יש לנו איש ישראל, יש לנו זקני העדה ויש לנו בנות שילה. לאורך כל הסיפור הזה יש רק אדם אחד עם שם, וזה פנחס בן אלעזר בן אהרון, נכון? הוא האדם היחיד שיש לו שם, לא, ויש לו הרבה מאוד ריבוי של דמויות, מה שלא מאוד מאוד אופייני לסיפורי תנ״ך, אגב, אבל כאן יש לנו ריבוי של שמות, של אנשים ללא שמות, אנשים עלומי שם. הדבר הזה אני חושבת מתאר באופן מאוד מאוד חזק את החברה. מה קורה כשאנשים רואים את הזולת ללא זהות, ללא שם? מה הוא רואה? הוא רואה מספר? הוא רואה חפץ? הוא רואה אובייקט? הוא רואה מישהו שאין לו זכויות בסיסיות? זה דברים אני חושב שאנחנו יודעים אותם. המצב כאן של היעדר שמות בא לתאר לנו את המצב של אנשים שלא מרגישים אחריות כלפי הזולת, כי לא רואים זולת, רואים רק חפץ. ובניגוד לזה, מה שאני חושבת
אילו הייתי חייבת לסכם את מגילת רות במשפט אחד, וזה דברים שאני שמחה שאני לא חייבת לעשות את זה, אבל אילו הייתי חייבת לעשות את זה במשפט אחד, הייתי אומרת שהמטרה של מגילת רות זה להקים שם המת על נחלתו. בכל הרבדים של המשמעות. כידוע, זה הסוף, זה היעד, זאת המטרה. בסופו של דבר אנחנו מחפשים מישהו שיקים את שם המת על משפחת אלימלך. עכשיו, בוודאי שיש כאן בעיה של שמות. אנחנו מתחילים את המגילה עם אנשים שיש להם שמות, בשם האיש אלימלך, אפילו יש שם דגש על השמות, בשם אשתו נעמי, בשם שני בניו, מחלון וחיליון, בשם אחד עורפה, שם השנית רות, ופתאום השמות מהווים בעיה. הרי ללא נחלה, וזה גם בהרשת השבוע שלנו, ללא נחלה אין שם. זה מה שבנות צלופחד אומרות למשה. למה ייגרע שם אבינו? כי אין לו בן, ואין לו נחלה. ללא זרע, וללא נחלה, ללא ברכת אברהם, אין שם, אין שם. אז יש כאן בעיה במגילת רות שמשקפת את הבעיה הלאומית של תקופת השופטים. לדעתי זה פירוש מה שקורה בסוף פרק א' כשנעמי מוותרת על שמה. אל תקראנה לי נעמי, קראנה לי מרה. אני כבר לא, אין לי שם. אני לא אני. אין לי המשכיות. יש לי רק הכחדה. של המשפחה, ולכן היא מוותרת על שמה. עכשיו, ההמשך של המגילה מובילה אותנו להקמת שם המת על נחלתו. זה מה שבועז מסכים לעשות, וזה מה שפלוני אלמוני אינו מסכים לעשות. עכשיו, בפרק ד' אמרתי כבר שהמילה גואל היא אחד המילים המנחות של פרק ד', מופיעה שם 15 פעמים. המילה המנחה השנייה בפרק ד' זאת המילה שם, היא מופיעה 7 פעמים. עכשיו פרופסור קסוטו כבר לימד אותנו שכשיש מסגרת איפה שמילה מופיעה בכפילויות של 7, פירוש הדבר מילה מנחה ששמו אותה שם באופן מכוון כדי להפנות את תשומת ליבנו לנושא הזה. 7 פעמים המילה שם. עכשיו גם בועז כשהוא מתחתן עם רות והוא אומר אני הולך להקים שם המת על נחלתו, שימו לב שבפרק ד' פסוקים ט' וו' הוא מדבר אל העדים ואומר להם עדים אתם היום, כי אני לא שמתי את זה בדף מקורות, אמרו לי שיהיה לכם תנכים, בסדר, אני אקרא את זה בכל מקרה, עדים אתם היום כי קניתי את כל אשר לאלימלך ואת כל אשר לחיליון ומחלון מיד נעמי. הוא מציין את כולם בשמותיהם. לא שמענו את שמותיהם של האנשים הללו, במיוחד חיליון ומחלון, מאז שמתו. עכשיו אני חושב שבעצם זאת המטרה של מגילת רות. לא רק להחזיר את שם המת על נחלתו במשפחת אלימלך, אבל ליצור מצב בחברה כשאנשים רוכשים מחדש את שמותיהם. וכל המשמעות שכרוכה בעניין הזה, את היכולת לראות את הזולת, להכיר בזולת, להקים כאן חברה תקינה, ובסופו של דבר בועז עושה את זה גם בצורה מצומצמת, אבל עצם הקמת המלוכה מיועדת לבנות כאן חברה תקינה מבחינה חברתית. אני כבר לא מדברת על האם זה עובד או לא עובד, אבל זאת המטרה, שבימים ההם יהיה מלך בישראל, ולכן אנשים יתחילו לתפקד באופן שרואים את הזולת, שרואים שלכל אדם יש שם. אבל עדיין לא שאלנו איך באמת הדבר הזה קורה. ברור שבועז הוא קריטי כאן. בועז זה אדם שמוצג עם שם, נכון? ולנעמי מודה לאישה, איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך, ושמו בועז. יש לו שם כי יש לו נחלה. יש לו נחלה, הוא לא עזב, הוא לא נטש את נחלתו, אז הוא מתואר, הוא שמו בועז. אבל האדם הזה, מה שמייחד את האדם הזה, לעומת אנשים אחרים בבית לחם, זה שהאדם הזה בוחר לראות את ה...
הזולת. הוא בוחר לא לראות את הבן אדם שעומד מולו כאובייקט, אלא הוא בוחר לראות אותם כבן אדם. כשהוא רואה את רות, הוא לא רואה מואביה, והוא לא רואה אישה. הוא לא רואה אמצעי, הוא לא רואה אובייקט. הוא רואה את רות. עכשיו, הפעם הראשונה שהוא מדבר איתה, הוא פונה אליה, והתנך מתאר אותו, ויומר בועז אל רות. אף אחד לא מדבר אל רות, מדברים אל רות המואביה, מדברים אל הנערה המואביה הזאת, השבה עם נעמי משדה מואב, הוא מדבר אל רות. ואחרי שבועז מדבר אל רות בפעם הראשונה, בפרק ב' פסוק ח', הוא אומר לה, תישארי כאן בשדה, תאכלי כאן, אני אגן עלייך, וצמית, והלכת אל הכלים, ושתית מהכלים אשר ישאבון הנערים, הוא נותן הרבה מאוד דברים. היא מגיבה בצורה מאוד מאוד קיצונית. היא נופלת על פניה, והיא אומרת לו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני? והיא לא אומרת, איזה יופי נתת לי אוכל, איזה יופי אתה מגן עליי, איזה יופי אתה נותן לי לשתות באמצע הימים החמים הללו. היא אומרת לו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני? היא מתפלט על זה שהוא מכיר אותה, שהוא רואה בן אדם עם זכויות של בן אדם, לא אמצעי, לא חפץ, לא הזולת, אלא הוא רואה בן אדם. וגם נעמי מגיבה כך. כשרות חוזרת אל נעמי בסוף פרק ב', אחרי היום בשדה, נעמי מתפלט ממה שרות מחזיקה בידיה, והיא אומרת לה, איפה ליקטת היום? ואנה עשית? יהי מכירך ברוך. מכירך, כלומר, היא מבינה שהדברים שנעשו באותו יום נובעים מהיכולת של אדם באופן מפתיע, באופן לא צפוי, להכיר בה. עכשיו, המילה הזאת, להכיר, מופיעה שלוש פעמים במגילת רות. הפעם השלישית שהמילה הזאת מופיעה, זה אחרי הלילה שרות מבלה בגורן יחד עם בועז, או מתחת לחסותו של בועז אפשר להגיד, והוא דואג למוניטין שלה, הרי הייתה כל הלילה בגורן, ועל אף שאנחנו יודעים ששום דבר לא קרה, אנשים לא יפרשו את הדברים כך, בעיקר אנחנו מדברים על מואביה שחוזרת מהגורן, היא לבושה עם סמלה וכולי, אז הוא אומר לה, אל תבדי לאיש, לא, היא אומרת לה, הוא אומר לה, לא, כן, הוא אומר לה, אל יוודא, כן, זאת המילה, אל יוודא קיבה האישה הגורן. עכשיו, היא קמה בלילה עדיין, היא חוזרת בחושך, והתיאור שם זה ותקום בטרם יכיר איש את רעהו. עכשיו, הדברים הם ברורים, כלומר, היא חוזרת בלילה. אני חושבת שיש כאן אבל רובד מטאפורי גם בעניין הזה. ותקום בטרם יכיר איש את רעהו, זאת התקופה. כלומר, זה עדיין לילה בתקופת השופטים. וכשרות קמה, היא קמה עדיין בתקופה לא תקינה. עכשיו, זה בטרם, מכיוון שאנחנו כבר צופים לבוקר, לגאולה, לליני הלילה והיה בבוקר, אם יגלך טוב יגאל, ואם לא יחפוץ לגואלך, וגלתיך אנוכי, חי השם. וזה, אני חושבת, שבאופן מטאפורי אפשר להבין, שזה המצב של אחרי שיכיר איש את רעהו. הדברים כאן, אני חושבת שאנחנו צריכים להבין גם את הסמליות, את המטאפורה שעומדת מאחורי הפסוק. זאת בעצם ההצלחה של מגילת רות. אני חושבת שזאת הצלחה של בועז, שבועז מצליח להכיר בזולת, ולכן הוא עושה את כל מה שהוא עושה. לכן הוא נותן לה אוכל. לא שהגדולה שלו זה החסד, הגדולה שלו זה נתינת אוכל. הגדולה שלו זה היכולת לראות שבן אדם עומד מולו. עכשיו, אנחנו יודעים שהדברים לא תמיד פשוטים. הדברים אולי נשמעים לנו מאוד מאוד בסיסיים, אבל אני חושבת שפילגש בגבעה, הסיפור הזה מתרחש רק מכיוון שאנשים לא רואים בן אדם.
אנשים רואים אמצעי להנעתם, אובייקט חפץ מולם, ובועז לא. ואני חושב שבשביל להמחיש עד כמה שבועז שונה, צריך באמת להבין את מה שמתרחש בפרק ג'. מה שמתרחש כשרות מגיעה לבועז בגורן, יש הרבה מאוד דיו שנשפך במאמרים אקדמיים סביב הנושא של נקודת המפנה במגילת רות. עכשיו, אני חושבת שבאמת נקודת המפנה במגילת רות היא בפרק ג', ואני אציין כאן על רגע מאוד מאוד ספציפי. שימו לב, נעמי שולחת את רות לגורן. ההקשר כאן הוא הקשר של פיתוי מיני. אי אפשר להתחמק מזה. האוצר מילים כאן, המילה שכב מופיע 7 פעמים, המילה גילית מרגלותיו, הרעיון של ורחצת, יש כאן את הרחיצה, יש כאן הרבה מאוד הכנה לקראת ירידה לגורן. וכמובן, נעמי אומרת לה, אל תוודי לאיש עד קלותו לאכול ולשתות. יש כאן אפילו, אני חושבת, עניין של שחרון. וגילית מרגלותה, והוא יגיד לך את אשר תעשין. אני חושבת שהדברים כאן הם מאוד פשוטים. ושימו לב שכאן במספר 5, הבאתי לכם כאן את הפסוקים שאני רואה אותם כפסוקים של נקודת מפנה. ויוכל בועז וישת ויטב ליבו, ויטב ליבו זה ויטב ליבו ביין, ויטב ליבו ויבוא לשכב בקצה הערימה. שימו לב, יש כאן באמת ערימה, ערום, יש כאן מילים שבתוך ההקשר צריך להבין שהקונוטציה סביב העניין היא קונוטציה של הקשר מיני. ותבוא ולט ותגל מרגלותיו ותשכב. ועכשיו רגע השיא, והיא בחצי הלילה ויחרד האיש וילפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו. אין רות ובועז, יש איש ואישה, יש שני מגדרים, והם בגורן באמצע הלילה. וחזל מכירים שיש כאן סיפור שעומד להסתיים בצורה מסוימת. המדרש אומר, כל אותו הלילה היה יצרו של בועז מקטרגו ואומר, אתה פנוי ומבקש אישה, והיא פנויה ומבקשת איש, עמוד ובועלה וסווה ליצרך. זה המדרש כאן במספר 6, זה המדרש שמכיר שיש כאן סצנה צפויה. הדברים מזכירים את תמר ויהודה, הדברים אפילו מזכירים את לוט ובנותיו, וזה כמובן גם האבא של רות בא מלוט ובנותיו, ובועז בא מתמר ויהודה, אז הדברים כאן צפויים, אנחנו יודעים מה הולך לקרות. שימו לב, איש ואישה, פסוק ט', ויאמר מי את? ותאמר אנוכי רות אמתך. זאת נקודת המפנה. כשבועז אומר, לא חשוב לי שאת רק, חשוב לי שאת לא תהיה רק אישה. אני רוצה לדעת מי את. והוא נותן לבמה לומר את שמה. זה להקים שם המת על נחלתו. זה לתת לאדם את היכולת לומר את שמו, בהקשר שברור שהשם הוא לא חשוב לאקט שאנחנו חושבים שהולך לקרות, אבל לבועז זה חשוב. מי את? הוא שואל אותה, וזה נובע, אני חושבת, אותו רעיון שגורם לו לתת אוכל, גורם לו לשאול את שמה. הוא רואה בן אדם. ובסוף זה לא מפתיע אותנו שבועז הוא זה שמקים את המלוכה, והוא זה שמחזיר לעם את ההקשר שמאפשר לעם לראות זה בזה בשמות. עכשיו, כל זה, מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, זה שכל זה בניגוד, באופן אפילו מאוד מאוד מכוון ומודע, לסיפור של פילגש בגבעה. ואם תפנו לצד השני של הדף, אני מניחה
שחלק מאיתכם כבר הסתכלו כאן, יש משהו מאוד יפה בטבלה, וזה כמובן שזה ברור, אני לא צריכה להסביר את הכל, הדברים מאוד מאוד ברורים. הבעיה עם טבלה זה שאנשים קוראים את זה וחושבים שהם יודעים את הסוף של השיעור, אבל אני חושבת שזה באמת מובן כאן. יש לנו כאן באמת שני תיאורים שהם בבואה זה של זה, ושימו לב עד כמה שהטבלה כאן מפותחת. כלומר יש הרבה מאוד הקבלה, או אפשר להגיד באמת בבואה במילים בין שני הסיפורים. אם תסתכלו בצד הימיני, מדובר על גבר שהולך לדבר אל ליבה או על ליבה של פילגשו, אחרי שהוא מגיע לביתה הוא אוכל ושותה ואוכל ושותה ואוכל ושותה. הבאתי לכם רק פעם אחת, וזה בבית האיש הזקן, אבל הוא אוכל ושותה, אני חושבת, 4 פעמים בלי פילגשו. היא לא אוכלת אף פעם. הוא אוכל ושותה יחד עם אביה 3 פעמים, ואוכל ושותה יחד עם הבעל הבית 1 פעם. אנחנו לא יודעים איפה היא. יכול להיות שהיא אוכלת, אבל הוא לא מזמין אותה. הוא לא, גם לא דואג לה. כשהוא מגיע, טוב, הם גם מטיבים את ליבם בבית המארח. כשמגיעים לגבעה, תסתכלו במספר 6, אני קצת דילגתי כאן, ויסורו שם לבוא ללון, ואין איש מאסף אותם הביתה ללון, נכון? אף אחד לא רוצה לתת להם מקום ללון. אחרי שכן נותנים להם מקום ללון, כולם שותים, מטיבים את ליבם, כמובן כנראה חוץ ממנו. הוא גם לא דואג לה בסיפור. כשהאיש מאפריים שואל אותו מה קורה איתך, הוא מתאר, ואין איש מאסף אותי הביתה. הוא דואג לעצמו, וכמובן לכן זה לא צריך להפתיע אותנו יותר מדי, הוא גם נקרא אדוניה. עכשיו זה צריך להפתיע אותנו יותר מדי, שברגע שהאנשים באים ודורשים לאנוס אותו, את האיש הלוי הזה, את בעלה של הפילגש, והם רוצים לדעת אותו, נכון? זאת המילה כאן במספר 8, הוצא את האיש אשר בא אל ביתך ונדענו, הוא מעדיף להפקיר את פילגשו, והוא מוציא אותה לרחובות, וכאן כתוב וידעו אותה והתעלו בה כל הלילה עד הבוקר. שימו לב במספר 4, 3 פעמים בוקר, ויתעלו בה כל הלילה עד הבוקר, ותבוא האישה לפנות הבוקר, והיה כמה אדוניה בבוקר. אני חושב שזה ממחיש עד כמה היא מחכה לבוקר. הבוקר לא מגיע בקלות, זה לילה מאוד מאוד ארוך, ובסוף 3 פעמים ברצף בוקר בוקר בוקר, האישה נופלת כאן במספר 5, פתח בית האיש, וכמובן במספר 7, האדם הזה לא מחכה לה, הוא קם ללכת הביתה והיה כמו אדוניה בבוקר, ואז הוא רואה אותה והוא אומר קומי ונלכה, ויקום האיש, היא כמובן לא עונה לו, לא ברור אם היא מתה או לא מתה. וכמובן הסיפור מסתיים במספר 9, כשהוא אוחז בפילגשו ומנתח אותה לנתחים. טוב, זה סיפור זוועה, זה סיפור מאוד מאוד קשה אפילו לספר אותו, אבל שימו לב עד כמה שהסיפור הזה הוא סיפור של אלימות, אבל יותר מזה הוא סיפור של ניכור, הוא סיפור שלא רואים את הזולת ורואים רק את עצמך. זה לא רק היעדר נדיבות, זה לא רק אלימות מיותרת, יש כאן בעיה בראיית הזולת. אין לה שם, אין לה קול, אין לה דעה, אין לה רצונות, אף אחד אף פעם לא מתייעץ איתה, וזה אני חושבת כל הסיפור של פילגש בגבעה, שלדעתי בא כדי להראות לנו מה קרה לחברה בתקופת השופטים. עכשיו לעומת הסיפור הזה יש לנו את הסיפור של בועז מול רות. בועז גם מדבר על ליבה של רות, שימו לב כאן במספר 0, הוא גם אוכל ושותה ואפילו ויטב ליבו. זה היה אחד הדברים התמוהים לגבי האיפוק
של בועז, זה שהוא היה מתואר כוויטב ליבו, הוא גם מתואר כאדוניה, כלומר יש לו את הכוח כאן. זה דברים אני חושבת ברורים, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בסיפור של הגורן, אבל שימו לב מה קורה. דבר ראשון, תסתכלו במספר 6, הוא אומר לה, ליני הלילה, הוא מציע לה ללון, והלינה הזאת היא לינה שהוא מבטיח באמת להגן עליה. גם פה יש לנו במספר 4, הבוקר, 3 פעמים ברצף, אבל הבוקר הזה זה דברים שהיא באמת כוספת על הבוקר, כל אחד כוסף על הבוקר, אבל זה דברים שכרוכים בהבטחה שהוא יגן עליה לאורך הלילה. היא עוברת לילה כמובן אחר לחלוטין. שימו לב שהיא גם קמה בבוקר, תסתכלו במספר 7, טוב לא בדיוק בבוקר, אבל בטרם יכיר איש את רעהו, וגם פה יש לנו את המילה לדעת, אבל כאן המילה לדעת זה לא מתאר את את הסיפור המיני, אבל את הניסיון של בועז להגן על המוניטין שלה, על יוודא קיבה אישה הגורן, והוא גם אומר לה, כי יודע כל שאר עמי, כי אשת חיל את. אז המילה ידע מתונה כאן, כלומר היא בשימוש כאן, אבל בצורה אחרת. עכשיו שימו לב, הדברים כאן, אני חושבת, אחד הדברים המאוד מאוד בולטים כאן, זה מספר 9, שכאן, לפני שרות חוזרת לבית לחם, בועז מבקש ממנה, הביא המטפחת אשר עלייך ואחוזי בה ותוכז בה. עכשיו המילה הזאת היא מילה מאוד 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 לא רגילה כאן, כי זאת מילה בדרך כלל אלימה בתנך, לאחוז במשהו או במישהו, זה בדרך כלל פעולה אלימה, לדעתי מופיעה כאן כדי להנגיד, כלומר בעצם היא אוחזת במטפחת בשביל שהוא ישים בתוכה 6 שעורים, שאי אפשר תאר פעולה יותר שונה ממה שקורה אצל הפילגש. אני חושב שהדברים כאן הם מאוד מאוד לדעתי בולטים, שמה שיש לנו אצל בועז זה ממש ההפך ממה שיש לנו אצל אנשי גבעה או הבעל והסיפור של הפילגש. בועז נותן לה גם אוכל אבל גם הגנה וגם אכפתיות, וכל כל זה נובע מזה שהוא מכיר בה ושהוא רוצה לראות בן אדם מולו. ובסופו של דבר אני חושבת שבועז הוא התיקון של ספר שופטים, הוא בוודאי התיקון של כל הדמויות המשניות שדיברנו עליהם בהתחלה, הוא בוודאי התיקון של אלימלך, של מחלון, של חיליון, של פלוני אלמוני. במקום לגרום למחייה, במקום להפנות את גבו לברכת אברהם, הוא נשאר במקומו על נחלתו ועובד באופן נמרץ להחזיר את ברכת אברהם למשפחת אלימלך, שזה כמובן פרק ב' במגילת רות מדבר על זרע, כלומר על האדמה, על היכולת לתת למשפחת אלימלך את היכולת לשרוד על ידי אוכל, ופרק ג' מדובר על זרע האדם, על המשכיות, שזה בעצם ברכת אברהם. אחד הדברים שלא הזכרתי בהתחלה, שרציתי להזכיר גם בעניין של השוואה בין ספר שופטים לבין מגילת רות, זה העניין של הברכה והכללה. בל נשכח שספר שופטים מסתיים עם כללה, ארור האיש אשר ייתן את ביתו לבנימין, וככה בעצם אנחנו מרגישים בסוף ספר שופטים שאנחנו בתוך כללה, אנחנו בתוך עם שלא מבורך, זה עם שאין לו את דרכו של אברהם. אברהם כמובן זה האדם שמביא ברכה. עכשיו לעומת המצב בספר שופטים, מגילת רות גדושה בברכות, נכון? יברכך השם, ברוך הוא להשם, יהי מכירך ברוך, ברוכה את להשם ביתי. כלומר יש לנו באמת הרבה מאוד ברכות במגילת רות, וככה אני באמת חושבת שבועז מצליח לשנות את החברה שחיה עם כללה שמרחפת מעליה לחברה של ברכה.
עכשיו, לאורך רוב השיעור אני התמקדתי בבועז, ואני חושבת שזה באמת נכון להתמקד בבועז. בועז הוא דמות מאוד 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 הכרחית במגילת רות, אבל אני חושבת שאי אפשר לסיים את השיעור הזה ולא לדבר על תפקידה של המאוד מאוד הכרחית גם של רות בעניין הזה. הרי היא גם הגיבורה של המגילה, היא גם האימה של מלכות. למיטב ידיעתי בועז אף פעם לא נקרא אבא של מלכות, רות היא האימה של מלכות, בועז עושה את שלו, אבל אין ספק שרות גם עושה את שלה. ויש הרבה לומר על רות, על חסדה, על נחישותה, על הביטול עצמי שלה, שזה בעצם אני חושבת תנאי מוקדם למנהיגות טובה ובמיוחד מלכות טובה. אבל את כל זה אני לא אכנס לזה. אני רוצה לדבר על דבר אחד שאמור לסגור, אני מקווה, את המעגל האחרון שאני פתחתי איתו את תחילת השיעור, וזה שאמרתי שספר שופטים זה ספר שמתאר את עם ישראל שבחר את בחירת לוט, ובעניין הזה הוא הופך להיות כמו לוט, ובסופו של דבר אנחנו מסיימים עם סדום ועמורה, וזה מכיוון שעם ישראל לא בוחר לחיות יחד עם התרבות של הכנענים, והתרבות הזאת מתוארת גם כמאוד מאוד מפתה, אבל גם כאנשים רעים וחטאים להשם מאוד, הן במישור של בן אדם למקום והן במישור של בן אדם לחברו, כלומר הן בנתינת אוכל והן במוסריות המינית של החברה. וכאן אנחנו נמצאים בסוף ספר שופטים. מי יכול ללמד את העם לחזור מהמסלול הזה של לוט אל ברכת אברהם, אל דרכו של אברהם? אני רוצה לטעון שזה פרק א' במגילת רות. עומדות שם רות ואורפה בצומת דרכים. האם לחזור למואב, או האם ללכת יחד עם נעמי לבית לחם? וככל שאורפה, ואפשר להבין למה, אורפה בצדק חוזרת למואב, כי בעצם אני אומרת בצדק, כי נעמי אמרה לה, לא יהיה לך עתיד, לא יהיו לך בנים, לא יהיה לך בעל, אם את ממשיכה בכיוון של בית לחם. אבל רות עומדת נחושה בדעתה, לעזוב את מואב ולבוא יחד עם נעמי בחזרה, אני אומרת בחזרה כי התנך אומר בחזרה לבית לחם. עכשיו, מה גורם לה לעשות את זה? אני חושבת שכאן היא סוגרת את המעגל של לוט. הרי מה לוט היה אמור להגיד לאברהם? היא פרנה מעליי, עם הימין והשמאילה ועם השמאל והימינה. מה לוט היה אמור להגיד? אני חושבת שלוט היה אמור להגיד כך, באשר תלך אלך ובאשר תלין אלין, עמך עמי ואלוקיך אלוקיי, באשר תמות אמות ושם אקבר, שימו לב למילים הבאות, כה יעשה אדוני לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך, ביני וביניך, היפר עינה מעליי. זאת בדיוק המילה שרות משתמשת בה כשהיא מסבירה לנעמי, אני לא הולכת להיפרד ממך, אני הולכת יחד איתך. ושימו לב למילים, באשר תלכי אלך, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. יש לנו כאן אני חושבת את הבחירה לחזור ממואב, שזה בעצם סוגר את המעגל של עזיבת לוט ומלמד את עם ישראל מה עליו לעשות בשביל להוביל לתקופה הבאה, תקופה שכבר לא מתארת את עם ישראל נמצא עמוק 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 בתוך מואב, בתוך התרבות הכנענית, בתוך התרבות האכזרית והלא מוסרית, אלא לחזור לדרכו של אברהם. עכשיו, מי מכיר בזה חוץ ממה שרות אומרת בשימושה במילה להפריד, המוות יפריד ביני ובינך? מי מכיר שבעצם רות בוחרת את בחירת סגירת המעגל של לוט? זה אני חושבת בועז.
בועז אומר לה בפרק ב' כשהיא נופלת על פניה ואומר מדוע מצאת חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה, והוא אומר לה הוגד הוגד לי כל אשר עשית את חמותך באשר עוזבי אביך ואימך וארץ מולדתך ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. מי שלא שומע כאן את העדים של אברהם תחילת פרשת לך לך צריך לקרוא שוב את פרשת לך לך וארצך מלדך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. כאן בעצם אני חושב שבועז אומר לה את עשית נכון, את חזרת ממואב, את חזרת לדרכו של אברהם, לכן כשרות מגיעה לבית לחם מתארים אותה השווה מסתי מואב, שזה קצת מוזר כי היא אף פעם לא הייתה בבית לחם, אבל יש כאן אני חושבת סגירת מעגל, אנחנו סוגרים כאן את בראשית פרק י' ג', אז אנחנו מסיימים כאן עם המודעות שיש כאן שני אנשים כאן בתוך הסיפור הזה, ורק שני אנשים אני חושבת, רות ובועז, שעל ידי ההתנהגות המיוחדת והשונה שלהם מצליחים לשנות את כל המהלך של החברה. עכשיו זה אני חושבת מסקנה מרשימה בפני עצמה, מסקנה גם אני חושבת חינוכית למדי, אפילו אם יש הרבה מאוד השחתה או שחיתות, הרבה מאוד אנשים שאינם מתנהגים בצורה ראויה, אנשים פרטיים, אינדיבידואליים, יחידים, כן יכולים לשנות את המצב. אולי פעם אחרת בשיעור אחר נראה באמת כיצד בועז באמת משפיע על העם על ידי המעשים שלו. כשאנחנו מגיעים לרות פרק ד', העם כבר אחר, אנחנו רואים שבועז מצליח ליצור כאן אווירה שלווה, אווירה של אנשים שמתנהגים כבר בצורה אחרת, נשות בית לחם חוזרות אל נעמי ומתנהגות כבר בצורה אחרת לחלוטין. זה דברים, אני חושבת שזה לקח מאוד מאוד חשוב, לא רק בפועל מה שרות ובועז עושים, אבל היכולת של שני בני אדם לשנות את כל המהלך של התקופה ולהוביל אותנו ממצב של בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, למצב של ישי הוליד את דוד, יש מלך בישראל, ובתקווה שבאמת אנחנו נצליח לבנות כאן חברה, על ידי המלכות לבנות חברה תקינה, כשאנשים מכירים את הזולת ומתנהגים באופן הולם. תודה.